יוסף ואחיו, כתבה ריקי זקן. שני מסר בנים נולדו ליעקב אבינו. בני לאה, בכור יעקב, ראובן, אחריו נולדו שמעון, לוי, יהודה יששכר וזבולון. בני זלפה, שפחת לאה, גד ואשר. בני בלהה, שפחת רחל, דן ונפתלי. בני רחל, יוסף ובנימין. יעקב אהב את יוסף יותר מכל בניו ועשה לו כתונת פסים. ראו האחים את יוסף בכתונת הפסים, ראו שיעקב אוהב את יוסף יותר מיתר האחים. ליבם התמלא שנאה ולא יכלו לדברו לשלום. לילה אחד חלם יוסף חלום, רץ, סיפר לאחיו. ובחלומו אלומות בשדה, וקמה אלומתו של יוסף וניצבה לה אלומות אחיו משתחוות לה. שמעו האחים את חלום יוסף, בערה שנאתם עוד יותר על יוסף ועל חלומו. חשו אחיו כי יוסף רוצה למשול מעליהם. לילה אחר יוסף נרדם, יוסף שוב חלם, רץ, סיפר לאחיו. ובחלומו השמש והירח ואחד עשר כוכבים ליוסף משתחווים. ואחיו המקנאים הפכו לו לשונאים. באחד הימים יצאו האחים לראות את הצון, ראו את יוסף קרב עליהם מרחוק. אמרו איש אל אחיו, הנה בעל החלומות, וביקשו להתנכל לו. הגיע יוסף אל אחיו, הם תפסו אותו, פשטו את כתונת הפסים מעליו וישליחו לבור. מרחוק ראו האחים ישמעאלים רוכבים על גמלים למצרים, העלו את יוסף מן הבור, לישמעאלים מכרו אותו. קנו הישמעאלים את יוסף מהאחים, שיהיה להם לעבד במצרים. לקחו האחים את כתונת הפסים אשר פשטו מיוסף, התבילו הכתונת בדם של טורף, והביאו אל יעקב אביהם.
אמרו האחים לאביהם, בעל חיים גדול וטורף, פגע באחינו, יוסף. יעקב התאבל על מות יוסף, בנו האהוב הקטן, הרבה זמן. יעקב לא ידע שיוסף חי במצרים. קנה את יוסף מיד הישמעאלים, סריס פרעו, פוטיפר, ויוסף מצא חן בעיני השר. ראה פוטיפר כי כל אשר עושה יוסף מצליח נהדר, ואהב את יוסף. ונתן בידיו את ביתו, ונתן בידי יוסף את כל אשר לו. ונשלחה ברכה חיש לביתו ולשדהו של האיש אשר קנה את יוסף.